האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. הסיור של הנשיא קלאוס יוהניס עורך בימים אלה באפריקה כולל ביקורים מדיניים בקניה, טנזניה, קף ורדה וסנגל. לפי המנהל הנשיאותי בבוקרשט, הסיור מהווה את המהלך הפוליטי-דיפלומטי הראשון ברמה זו ב-30 השנים האחרונות, ומטרתו להשיק מחדש את יחסי רומניה עם יבשת אפריקה, אך גם את הצורך להחיות את יחסי האיחוד האירופי עם אפריקה ברוח של שותפות חדשה. בדיונים עם מקביליו, אך גם עם בכירים אפריקאים רמי דרג אחרים, הנשיא קלאוס יוהניס מבקש למצוא צעדים לפיתוח יחסים מסחריים לצמיחת חילופים כלכליים, להגביר את שיתוף הפעולה בתחומי עניין משותפים, אך גם לחזק את הפרופיל של רומניה בתור ספק חינוך, החל מהמסורת של שיתוף פעולה בתחום זה עם מדינות האזור. הסנאט של בוקרשט אימץ את הצעת החוק של הממשלה בנוגע למערכת הפנסיה הציבורית. החוק נבחן בהליך מזורז מכיוון שבכוונתה של ממשלת הקואליציה של המפלגה הסוציאל דמוקרטית והמפלגה הלאומית ליברלית, שהחוק יאושר על ידי הפרלמנט עד 20 בנובמבר ויחול מ-1 בינואר. אותו הליך יהיה בלשכת הצירים, שהיא הגוף המכריע במקרה זה. מהאופוזיציה מסר איגוד להציל את רומניה כי המצב הוא חסר תקדים ובלתי מתקבל על הדעת במקרה של חוק כה חשוב, בעוד שהברית לאיחוד הרומנים טוענת שהחוק החדש מיטיב עם בעלי קצבאות פנסיה גבוהות. אמנם באופוזיציה, לאחר שהיה בממשלה עד לפני מספר חודשים לצד המפלגה הסוציאל דמוקרטית והמפלגה הלאומית ליברלית, האיחוד הדמוקרטי של ההונגרים ברומניה הצביע בעד המסמך. הפרויקט צופה שתי עליות בהכנסות של הגמלאים ב-2024, האחת בינואר והאחרת בספטמבר. כ-2,000 עובדים מתחומים רבים התאספו מול מטה הממשלה בבוקרשט בפעולת מחאה שאורגנה על ידי קונפדרציית האיגודים המקצועיים הלאומיים מרידיאן. עיקר התלונות קשורות למערכת החוק החדש של מערכת הפנסיה הציבורית ולכמה צעדים פיסקליים תקציביים. דרישות האיגודים המקצועיים נגעו לכללי הפרישה, המבטלים לדבריהם הטבות מסוימות מבחינת גיל הפרישה מהמערכת וגובה קצבת הפנסיה. כמו כן, למה שמכונה חוק הצנה, תהיה השפעה גדולה על עובדי המגזר הציבורי לדברי המפגינים. גם ברחבי המדינה התקיימו הפגנות. בשל חוסר סביעות רצון, בעיקר מהתנאים ומהיקף העבודה הרב, מחו השבוע גם פקידים מסניפי קופות הפנסיה, סוכנויות לשכת התעסוקה וסוכנויות לתשלומים ופיקוח סוציאלי, מהמינהלים המחוזיים לבריאות הציבור, עובדי משרד הבריאות ורוקחים. ברומניה ירד שיעור האינפלציה השנתי באוקטובר ל-8.1% מ-8.8% בספטמבר, על פי הנתונים שהציג השבוע המכון הלאומי לסטטיסטיקה. מלבד זאת, תחזיות הסתיו הכלכליות של הנציבות האירופית מראות כי רומניה תרשום ירידה בצמיחה הכלכלית עקב אינפלציה גבוהה. כך, צמיחת התמ"ג של רומניה מתוקנת כלפי מטה ל-2.2% עקב אינפלציה גבוהה מהממוצע האירופי, ביקוש חוץ נמוך ותנאי מימון מוגבלים. צמיחת התמ"ג הריאלית של רומניה עשויה להיות 3.1% ב-2024 ו-3.4% ב-2025, והגירעון הציבורי צפוי לרדת מ-6.3% מהתמ"ג השנה ל-5.3% ב-2024 ול-5.1% ב-2025, כתוצאה מצעדי חיזוק תקציבי אשר יושמו בינואר. רומניה נמצאת בתהליך של גירעון מופרז, ואם לא תצליח לצמצם את ההפרש בין הוצאות הציבור להכנסות, היא מסתכנת בהפסד של כספים אירופיים בסך עשרות מיליארדים. בבסיס חיל האוויר 86 שבעיר פטש בדרום מזרח רומניה נחנך ביום שני מרכז האימונים האירופי ל-F-16 בנוכחות שרי ההגנה הרומניים וההולנדים. זה יהווה מרכז בינלאומי להכשרת טייסים בסוג זה של מטוסים ממדינות בעלות ברית ושותפות, כולל אוקראינה. במקביל היא תתרום להאצת תהליך ההכשרה של טייסים רומנים שבמסגרתו יקבל צבא רומניה 32 מטוסי F-16 שנרכשו מנורווגיה. במרכז ההדרכה ישנם כבר 5 מטוסי F-16 ועוד 18 מהולנד יגיעו לרומניה עד סוף השנה. לצי חיל האוויר של צבא רומניה יש כיום 17 מטוסי F-16 שנרכשו מפורטוגל. מרכז ההדרכה האירופי נוצר על בסיס הסכם שיתוף פעולה שבאמצעותו רומניה מספקת את הבסיס, מתקני האימונים והתמיכה כמדינה מארחת. חיל האוויר המלכותי ההולנדי מספק מטוסי F-16 וחברת לוקהיד מרטין האמריקאית, יצרנית מטוסים, תספק את המדריכים ואת עניין התחזוקה.
השבוע פונו אזרחים רומנים נוספים ובני משפחותיהם מרצועת עזה והגיעו לרומניה על סיפון טיסות מיוחדות שמפעילה החברה הלאומית תרום, על פי דיווח של משרד החוץ מבוקרסט. המפונים הגיעו לשטח מצרים דרך נקודת מעבר הגבול רפיח, לאחר מכן נלקחו על ידי נציגי שגרירות רומניה במצרים. צוות נייד של תא המשבר של משרד החוץ ליווה אותם לאחר מכן לקהיר, משם הועלו לטיסה לרומניה. במשרד הפנים מפרטים כי הדיאלוג עם הרשויות הישראליות והמצריות נמשך במטרה להקל על פינוי יתר האזרחים ובני מהמשפחה הרומנים ברצועת עזה שביקשו לעזוב בהתאם להתפתחויות בשטח ולהסכמת הצדדים המעורבים.